שלום לכל צופינו היקרים, אנו נמצאים כאן במתנ"ס פסגות השבע עם יושב ראש ועד העובדים, מר משה אלבג. שלום משה. שלום, ברוך הבא. שלום שלום. מה אתה מאחל לכל עובדי הרשת? חג פסח כשר ושמח, ולהנהלה ולכל העובדות והעובדים, שנראה רק שמחות, וכל הכבוד איך התקדמו המתנ"סים לטובה, משהו, ובאמת בזכות ההנהלה הטובה. ומה שונה החג הזה מהחגים האחרים? אנחנו בעדה שלנו נוהגים לקחת כבש, לשחוט אותו. אבל עכשיו זה כבר השתנה, אבל בוא תראה איך אנחנו עושים את החג יפה. בבקשה. בבקשה, כנס. חבר'ה, מה קורה? פסח עכשיו, תשמחו! מצלמים אתכם! תקומו, תרקדו, תשמחו, יאללה! מה קורה? חבר'ה, פסח עכשיו, קומו לשמוח, לרקוד, ליהנות, מה קרה לכם? Con los terroristas. And do the Harlem Shake. Con los terroristas. Con los terroristas. אבל בוא תראה איך אנחנו עושים את החג יפה. הלילה זה הלילה